שנה בעמק בית שאן, בחום ובלחות. נולדה ילדה קראו לה שולה, יפה וחייכנית עם טלטלים שחורים, אחות בכורה אל תדאגו, אצלה הכל בסדר. גדלה בין הטירה לבין הנחל, בגרה בין ציונות לקטיף תמרים, עם עופרה וגם חיה וגם רחל, משפחה מוצלחת כמובן. היא עוד תגדל, היא עוד תגדל, והסיפור יהיה יוצא לו מן הכלל. היא עוד תפרח, היא עוד תצמח, זה רק התחיל וזה יהיה יפה כל כך. היא עוד תפרח. אחרי כמה שנים ביום של שמש חם לשדה יצאה, פגשה אישה בחור בלונדיני, החליפו מבטים, שלחו עם חיוכים, רק הירדן ראה, הניצוצות הבהיקו. האהבה הייתה גדולה בין שניהם, חיבור נדיר בין שבת וחול. שיתפו מיד את אבא ואת אמא, החתונה הייתה סיפור גדול. עכשיו זה כבר בחוץ, רק תהיה בשמוס, זה סיפור נפלא לאהבה בקיבוץ. כי יום נוסף נחוץ, לא צריך חילוץ, זה סיפור על סבתא שלנו בקיבוץ. כי בקיבוץ איך השנים חולפות, קשה להאמין, 4 בנים ובת מתרוצצים בדשא, נמצאת בכל מקום, עוזרת לכולם, אמא נפלאה, באבא היא תומכת, עושה לי את הכל ברוגע, מדריכה בכל מקום מקצוענית, חרוצה פעלתנית, הכל בנחת, מומחית נעימה וחייכנית. היא עוד תגדל,